נתחיל בלקחת 3 נשימות עמוקות, שאיפה דרך האף, נשיפה דרך הפה. נתרכז בתהליך הזה, ונאפשר לעצמנו רגע של שקט. 1, 2, 3. עכשיו, נעשה חיפוש בראש שלנו ונמצא את המקום הנכון ביותר עבורנו, המקום בו אנחנו מרגישים בטוחים ורגועים. נניח לכל הלחצים והמחשבות ללכת מאיתנו, ונתמקד רק בתחושה הטובה. כרגע זה הרגע שלנו לחשוב על מה שגורם לנו טוב ולהזכיר לעצמנו עד כמה אנחנו טובים במה שאנחנו עושים. שום דבר לא יגרום לנו ליפול, כלום לא יעצור אותנו, אנחנו חזקים ויכולים לנצח כל מכשול. נבין איך כל נשימה ממלאת אותנו בכוח ובביטחון, ואיך כל נשיפה משחררת את כל מה שמיותר. אנחנו בשליטה, ואנחנו יכולים להתמודד עם כל דבר שיבוא.